פעם לא עסקתי במשפטים אחרי ההתמחות וקבלת הרישיון. כשאתה בפוליטיקה, כשאתה בתקשורת, כשאתה בספירה הציבורית, מה שלומדים כאן פשוט נותן רקע בלתי רגיל לאחר כך. זה כל כך מגוון, אתה יודע, כשמדברים על חוקי יסוד, עכשיו מדברים הרבה חוקי יסוד, מה זה חוק יסוד, מה זה זכות אדם, מה זה זכות אזרח, זה דברים שתכלס למדתי פה. אתה יכול לקחת את זה לכל מיני כיוונים, אבל הבסיס הוא בסיס שמאפשר לך אחר כך להתפתח בכיוונים האלה, לקיים דיון אינטליגנטי וגם להשיג דברים. זה פשוט הכנה מצוינת לחיים ציבוריים במדינה דמוקרטית.